קוראים לי אורן, אני מפקד כיבוי אש בבסיס חיל האוויר בחצרים. אני גאה כמפקד התחנה לקחת חלק בלתי נפרד באירועים מאוד מאוד גדולים שהתרחשו ומתרחשים בימים אלה במדינת ישראל, החל מאסון הכרמל, מבצע באש ובמים, שריפות יער בבית שמש, בערי ירושלים, טרור העפיפונים, טרור הבלונים שבימים אלה מאוד מעסיק אותנו. החלק שהוא מאוד בולט וחשוב לי בתפקיד, הטיפול בחיילים. התחנה הייתה מעורבת בתרומה לקהילה מאוד מאוד משמעותית, כאשר בני נוער מבאר שבע בגילאי 16-18, החבר'ה שהוא בגמילה מסמים, שהוא השתתף בפרויקט וניגש ללשכת הגיוס, פניתי למפקד לשכת הגיוס ואמרתי לו שאני מתכוון לחתום על אותו בחור ולגייס אותו אליי לתחנה, ואני אחראי לכל מה שקורה לטוב ולרע. אריק התגייס לשירות הצבאי, הצלחתי להביא אותו לשירות אצלי בתחנה. אריק היה חייל מדהים, לקח את ההזדמנות שניתנה לו בשתי ידיים. בתום 3 השנים אני החלטתי שלא לוותר על אריק. אריק התגייס לשירות קבע. אני אריק, משרת בבח"א 6 בתור קצין רכב. אורן עבורי הוא יותר ממפקד, יותר מחבר. הוא כמו אבא, כמו מנטור. בעצם הוא הציל לי את החיים. כי בלעדיו אולי לא הייתי עומד פה היום. ואני נמצא במקום הכי גבוה בחיים שלי כרגע, ואני מקווה שזה ימשיך ויישאר.